צהריים טובים, קוראים לי עמוס שקולניק, אני גר בחולון, מתפלל בבית כנסת חב"ד עשרות שנים. אני בן 82 בבעלה, יש לי 4 בנים, נכדים 13, נין אחד ועוד עשרות נכדים שהתחברתי להם במשך השנים, והם אוהבים אותי ואני אוהב את כולם. ביניהם היה ילד אחד שהכרתי אותו לפני, הוא היה בן 10 בערך, וכשהוא ראה אותי בפעם הראשונה התחברנו ונקשרנו אחד לשני. שמו אבי היקר, שמהרגע הראשון נוצר בינינו קשר שאני שמתי לב שאם אף אחד לא היה לו קשר כזה כמו שאיתי. הייתי מלווה אותו, הולך איתו הביתה, מדבר איתו, מספר לו סיפורים, הוא היה מקשיב לי מאוד. הוא לא הקשיב להרבה אנשים, אבל לי הוא הקשיב במיוחד. וחוץ כמובן שההורים שלו, אבא אלכס, שבאמת דאג לו כל הזמן והביא אותו לבית הכנסת להתפלל. הוא היה יושב לידו, ופשוט מהקורונה פתאום נעלמו עקבותיו. כמה שנים היינו יחד, וקשה לי עם הדבר הזה, הלב נקרע לשמוע אותו. גם אשתי שהייתה מאוד קרובה אליו, היא מפאת צניעות היא לא רוצה להראות את עצמה, אבל היא יכולה גם כן להגיד. מתגעגעים מאוד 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 אליו. הוא היה עולה לתורה ושמח כל כך בתורה, כל כך שמח. אהבנו אותו. כל כך שמח. שנזכה לראות אותו ממש בקרוב. אנחנו כבר לא אנשים צעירים, כמו שאתם רואים, אז בבקשה, תנו לנו את האפשרות ליהנות מהילד החמוד המיוחד הזה. תודה רבה לכם, ברכה והצלחה.